טוב, חבר'ה. זה התפרק לגמרי. שליחי הבלוז מופיעים הרבה עם מיטב אומני ישראל. בסיבוב האחרון אנחנו מופיעים עם זמרת מדהימה בשם אורטל אדרי. היא מכבדת אותנו פה! אני מבקש את ראות לבמה. גז בר, אז אולי בוא סטל בת איזה שיר. איפה היא? היא פה! חבר'ה, לא להתעלף. בוא נעשה את זה. אני רוצה להזמין למה, אורטל אדרי! Oh!
החברה שלנו.